אני רוצה לשמוע עכשיו כיפה כלי יותר ממנו. אתם גדוד 271, הגיבורים האמיתיים של המלחמה. תמיד שהיה קו האש, אתם נכנסתם פנימה, גם כשחטפתם RPG'ים, פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואתם בעיניי הגיבורים האמיתיים. על הצבא! אוהב אתכם, אוהב אתכם, ואין כמוכם, מדינת ישראל זכתה בכם גם במזרחי, מדינת ישראל זכתה בכם, אין כמוכם, ואנחנו כולנו ביחד נתייצב גם לדבר הבא שמדינת ישראל צריכה אותנו, לאחדות של המדינה הזאת. אמן. אל תשכחו כשהולכים הביתה את המסר הזה. אמן. כולנו עם אחד, כולנו עם אחד. תביא, תביא. תביא, ראיתי אותך, תביא. הנה, הנה.